כשהייתי נער, למדתי פסנתר, ולפני הקונצרט הראשון שלי נורא התרגשתי, ואחר כך המורה שלי דיבר איתי, עבר קצת זמן והוא דיבר איתי, והוא אמר, ראיתי בפנים שלך שהיית נורא אדום, ולפני הקונצרט, והוא אמר, הבנתי שאתה מתאים לתחום הזה, כי מי שהופך להיות לבן בפנים, זה סימן שהוא נורא נורא מבוהל, ובאיזשהו מצב של חרדה משתקת, ואם הוא אדום, אז זה סימן שיש לו ככה איזה... אז אני מקווה שאני לא לבן עכשיו בפנים, אבל אני כן מתרגש ונורא שמח על על ההזדמנות הזאת שניתנה לי, גם לכתוב את הפרק בספר, וגם לעמוד כאן ולספר על על העבודת דוקטורט שכתבתי. כמובן לא לבד, מי שהנחו אותי זה פרופסור דיוויד רואה, מהחוג לבריאות נפש קהילתית, ודוקטור הדס גולדבלט. אז ככה, הנושא של ההרצאה היום הוא התרחקות משירותי בריאות הנפש כתהליך של בניית חיים מחוץ לעולם החולי או מחלה. אז ככה, רקע תיאורטי, אנחנו יודעים שיש הרבה מחקרים על אנשים שנמצאים בתוך עולם בריאות הנפש, בתוך המסגרות השונות של השיקום, ויש כל מיני אספקטים על החלמה וכולי שנחקרים. אבל יש קבוצה לא קטנה של אנשים, שתלוי איך מודדים אותה, אבל היא בין 4% ל-46%, אבל לצורך העניין נגיד שליש, שהתנתקו מהמערכת, הם כבר לא חלק ממנה, הם היו במערכת הפסיכיאטרית בריאות הנפש, והחליטו מסיבות כלשהן לעזוב אותה, והידע המחקרי על הקבוצה הזאת הוא כמעט ולא ידוע, כי הם לא שייכים לאיזושהי מסגרת מסוימת בדרך כלל, אלא פשוט התנתקו ומחוץ לאור הזרקורים. התופעה הזאת כן מוכרת, והיא מתייחסים אליה בתור, משתמשים במונחים של dropout, disengagement, וגם חוסר היענות לטיפול, non-adherence ו-non-compliance. עכשיו, בנקודה הזאת אני רוצה להסביר משהו. כשאומרים non-compliance, יש בזה איזשהו אלמנט של קצת פטרונות כזאת, כי compliance זה איזשהו ציות. זאת אומרת שבן אדם שמחליט שהוא לא רוצה להיות חלק מהמערכת מסיבות כאלה ואחרות, הוא בן אדם שלא מציית לטיפול שהוא אמור לקבל אותו. והגישה הזאת היא גישה שעושה איזשהו ייחוס חיצוני לתופעה. כלומר, היא אומרת, אם אתה לא רוצה לקבל את הטיפול שאני מציע לך, סימן שמשהו לא בסדר אצלך. ולא שאולי יש משהו בטיפול הזה שהוא לא בכך מתאים לכולם, או שלא תמיד עוזר וכו'. ואני רציתי לחקור את הנושא הזה. כאמור, השיח בספרות מציג את התופעה בתור משהו שצריך לתקן אותו. זאת אומרת, יש בעיה שיש כל כך הרבה אנשים שזקוקים לטיפול ולא מקבלים אותו, ואני רציתי לבחון את זה מעין ביקורתית יותר, וזה בזכות איזשהו ידע שהיה לי מהיכרות עם אנשים שהתנתקו ממערכת בריאות הנפש, וזה משהו שדווקא נראה שקידם את הרווחה הנפשית שלהם. שאלות המחקר, מהם התנאים המאפשרים לעצמאים להתנתק ממערכת בריאות הנפש? באיזה מצבים ההתנתקות הזאת דווקא תורמת להם, משפרת את איכות החיים שלהם? איך האנשים, מה יש להם לספר על ההתנסות שלהם בבריאות הנפש? ומה המשמעות של ההתנתקות מהמערכת עבורם? פרדיגמה מחקרית, זה השתמשתי במחקר החוטני, כי היה לי נורא חשוב לשמוע את האנשים ולשמוע את הסיפור שלהם. מחקר חוטני הוא נותן, שופך ידע מאוד מאוד עשיר על תופעה, על התופעה הנחקרת, בניגוד למחקר כמותי, שאפשר אחר כך להגיד, כן, יש לי איזושהי מובהקות סטטיסטית, אז ידעתי שאני אוותר על הדבר הזה, אבל מצד שני, היה לי מאוד מעניין באופן אישי לשמוע סיפורים עשירים של אנשים, סיפורי חיים.
אז האנשים שנכללו במחקר, אלה אנשים שבעבר היו באשפוז פסיכיאטרי וקיבלו אבחון ותרופות, בעבר ובהווה לפחות שנה כבר לא מקבלים, קיבלו שירות ממערכות בריאות הנפש, ולא צריכו תרופות לפחות שנה. חלקם היו גם כבר 15 שנה מחוץ למערכת, וחלקם יחסית זה. צריך להזכיר שזה גם הייתה באותה נקודת זמן, שזה היה לפני 4 או 5 שנים. מאז אנשים עוברים כל הזמן תהליכים ותהפוכות בחיים. אז ככה, אפשר להסתכל פה, לראות את ככה קצת רקע על משתתפי המחקר. ומה שיצא לי טוב זה שהייתה הטרוגניות או שונות מאוד גדולה בין המרואיינים. וזה דבר שמאפשר ללמוד על התופעה בצורה הרבה יותר רחבה. כלומר, נניח שהיו לי רק כל המרואיינים שלי התמודדו נניח עם מניה דיפרסיה, אז הייתי יכול לדעת משהו טוב על מניה דיפרסיה, אבל היות שהיו אנשים שאובחנו עם סכיזופרניה, מניה דיפרסיה, אנורקסיה, פוסט טראומה, דיכאון מז'ורי וכולי, כל הדברים הכבדים, יכולתי להבין על התופעה הזאת בצורה יותר מעמיקה ורחבה. איסוף נתונים, חלק מהמצגות, בגלל שאין לנו הרבה זמן, אני עובר על זה די מהר. מי שירצה את זה אחר כך אני אוכל לשלוח לו. גיוס משתתפים, כמו שעושים במחקר חוטני, מדריך רעיון עם שאלות. השאלות תמיד התחילו בספר לי את סיפור החיים שלך. והיה לי חשוב להבין את הרקע, לשמוע איך הבן אדם מתאר כבר בהתחלה, ולא רק מתמקד ישר בנושא של בריאות הנפש. ניתוח, כרגיל, כמו שעושים בדרך כלל במחקרים חוטניים. מודל המחקר. אז כמו שאתם רואים פה על בצד ימין של השקופית, יש לנו ציר זמן, וזה הולך ככה. לכל אחד יש את ההיסטוריה האישית שלו, שאותה הוא מציג בראיון. אחר כך, תכף תבינו שבהיסטוריה האישית ניתן היה לזהות ניצנים של משבר, של קושי, ובאותו זמן במקרה של האנשים שראיינתי גם ניתן היה לזהות ניצנים של חוזק ועוצמה שיאפשרו להם בהמשך להתגבר על הקשיים והכבלים שהם מושכים אותם להישאב לתוך המערכת. הם הצליחו להתגבר על זה ולהתנתק ממנה. אז יש לנו תחילת משבר, בדרך כלל זה קורה בגיל ההתבגרות, תחילת שנות ה-20. אחר כך לפעמים יש איזשהו טריגר מיידי כזה לאשפוז, ואחר כך יש לנו את הפרק הזה של האשפוז, שיש הרבה מה להגיד עליו. בדרך כלל אשפוז כפוי מן הסתם נחווה אצל אנשים בצורה די טראומטית, אשפוז מרצון נחווה בצורה שונה, אבל נכנסתי גם לעובי הקורה של האשפוז, יש לנו חוויות חיוביות, חוויות שליליות, והחוויות השליליות גרמו לאיזושהי אכזבה מהמערכת, כלומר, אנשים אמרו, אוקיי, אם זה מה שיש לכם להציע לי, אני לא מעוניין בזה, ובחרו להתנתק מהמערכת, ומהצד השני יש אנשים שאומרים, אוקיי, תודה, עזרתם לי, ועכשיו אני יכול להמשיך לבד. שזה בסוגריים אני אומר, בכלל צריכה להיות השאיפה במערכת השיקום בבריאות הנפש. כי במציאות, כמו שאני רואה אותה, הרבה אנשים מגיעים לקבל עזרה מסל שיקום, נגיד לצורך העניין, אבל הם לא ממש משתקמים, זה לא שהם מתחילים איזשהו תהליך, כמו שהיית אומר, נגיד, אוקיי, יש לי עכשיו פציעה בברך, אני בא לאיזה מקום שיעזור לי להשתקם, אני עושה תרגילים במשך חודשיים, ועכשיו זהו, אני חוזר חזרה. זה לא המצב כל כך במסגרות של בריאות הנפש, כלומר, השלט הזה של כאן היציאה, הוא לא כל כך ברור, ואני חושב שאנחנו צריכים לתת את הדעת על זה. ואז יש את הרצון להתנתק מהמערכת. עכשיו,
להרבה אנשים יש רצון להתנתק מהמערכת, אבל בשביל שזה, הרצון הזה יוכל להתממש, יש כל מיני תנאים שצריכים להתקיים, שעוד מעט אני ארחיב על התנאים האלה, על הגורמים המאפשרים. אחר כך יש את המהלך עצמו של ההתנתקות מהמערכת, ואז אצל חלק מהאנשים הם משאירים את זה מאחוריהם ושוכחים מהתקופה הזאת או קוברים אותה עמוק בתודעה, בזיכרון שלהם, ויש אנשים שעדיין נשארים עם איזשהו דיאלוג מול המערכת, ואלה שבדיאלוג מול המערכת יש כאלה שמרגישים איזשהו כעס כלפי המערכת, כלפי מה שנגרם להם ומרגישים שנעשה להם עוול. לעומת זאת יש אנשים שנשארים בתוך המערכת, אקטיביסטים או צרכנים נותני שירות. אז זה המודל. ועכשיו, אוקיי, כמו שאמרתי, מהם הגורמים שמאפשרים להתנתק מבריאות הנפש? והגורמים האלה הם בעצם לא רק כאילו אידיוסינקרטיים להתנתקות, הם לא רק ייחודיים להתנתקות, הם גורמים שבכלל תורמים לרווחה הנפשית של אנשים. אז יש לנו, ממה שאני שמתי לב בזה, אני מיפיתי 9 גורמים, אז יש לנו איזשהו מהלך של התרחקות מהבית או ממוקד הקושי ואימוץ של כלים רוחניים. עכשיו חשוב לדעת, זה לא אצל כולם יש את כל הגורמים האלה. יש חלק מהגורמים אצל אנשים מסוימים, וככל שיש לך יותר גורמים או נסיבות שתומכות במהלך הזה, כך הסיכויים שלך לעשות את המהלך ולעזוב את העולם של החולי לעבר העולם אני עולה לי המילה נורמטיבי לראש, אבל כמובן שאין דבר כזה, הסיכויים האלה גדלים. שימוש במריחואנה, כבר אז שמתי לב לזה, מאז עברו 4-5 שנים והנושא של מריחואנה קיבל תהודה מאוד מאוד גדולה, בטח כמו שאתם יודעים, השימוש במריחואנה במערכת בריאות הנפש, יש על זה יותר ויותר מחקרים, כנראה שזה עדיין לא ברור מתי מריחואנה תורמת להידרדרות נפשית ומתי היא יכולה לעזור, אבל היא גם יכולה לעזור לפעמים. ניסוח הבעיה או האתגר במונחים שאינם ביולוגיים, אני אגע בזה בהמשך, בכלל כל אלה אני תכף אפרט אותם, עזרה לאחרים. טוב, אתם יודעים מה, אני פשוט תסתכלו, ואנחנו עכשיו ניכנס קצת לעובי הקורה בכל אחד מהם. עכשיו אני רוצה ככה להביא ציטוטים לסבר את האוזן. התרחקות מהבית. הרבה מהאנשים סיפרו שהם עברו איזשהו שלב שבו נניח שהם גרו בדרום, הם עברו לגור בצפון לאיזושהי תקופה מסוימת ועשו איזה מין ריסטארט כזה על המערכת. או נסו לחול לאיזושהי תקופה, או פשוט יצאו קצת מהמקום הזה שקשה על ההתפתחות האישית שלהם, פיזית הם התרחקו. ומה שכתוב פה, אשרי המאמין, אז זאת מישהי שאמרה, אם הייתי הולכת עם הקו הפסיכיאטרי, לא יודעת איפה הייתי מוצאת את עצמי. יכולתי לחיות חיים של בן אדם שמתאשפז וחוזר. לולי השם עשה לי נס והוציא אותי מהמעגל הזה. אני חושבת שהמסר שלי זה שבאמת אין בעולם ייאוש כלל, ללכת עם איזו תנופה כזאת של אמונה שהשם איתנו והולך איתנו ועוזר לנו, באמת אפשר לצאת מהכל ולהתרפא מהכל. אז בערך רבע או שליש מהמרואיינים שלי, כתוצאה מהמשבר במידה רבה, פנו לאיזושהי דרך חיים רוחנית, והדרך הזאת מאוד מאוד חיזקה אותם. ובעקבות זה קראתי ולמדתי על כל הנושא הזה שנקרא spiritual emergency, שזאת בעצם דרך אחרת להסתכל על משבר או מה שנקרא ברפואה חולי. ועבור אנשים מסוימים הדרך הזאת היא הרבה יותר אפקטיבית. תכף אני גם בזה בהרחבה. שימוש בקנאביס, אוקיי, זה, אתם יודעים, קוראים אם אתה תומך בתופעה הזאת, אז אתה קורא לזה self-medication, אוקיי? אנשים נעזרים בקנאביס בשביל לשפר את המצב שלהם, ואם אתה נגד זה, אז אתה קורא לזה substance abuse, לאותה תופעה. לפעמים מדברים על גראס בתור משהו שהוא מאוד מאוד מרגיע.
עיבוד רגשי והתפייסות עם העבר, פיתוח כלים להתמודדות. זה משהו, זה שלב שמאוד חשוב שאנשים יעברו אותו, כי יש כאב, יש טראומה, בכלל, הטראומה היום מבינים אותה בצורה הרבה יותר עמוקה ממה שהבינו אותה בעבר. פעם טראומה זה היה כאילו אם היית במלחמה או בפיגוע, או שעברת איזשהו אונס ברוטלי או משהו כזה, והיום מבינים שטראומה זה משהו הרבה יותר עדין. ג'ון ריד כותב על זה, פסיכולוג, שגם להיות ילד בבית ספר שיש לו מראה קצת חריג, וזה שצוחקים עליך ילדים אחרים, זה גם qualifies, כאילו בתור טראומה. לפעמים גירושים של הורים, מוות של אדם קרוב, אלה דברים שמעצבים בכל מיני דרכים את הנפש, ויכולים להוביל להתפתחות של משברים נפשיים. אז כשאתה רוצה להיות בתהליך של החלמה או הבראה, אתה צריך לעבור דרך העיבוד של של הטראומה. עוגנים. עוגנים זה גם דבר נורא חשוב. הרבה מהמרואיינים היו בגיל העשרה, כמו שאמרתי, כשהם עברו את המשבר שלהם, ומאוחר יותר בחיים הם התחילו איזושהי עבודה משמעותית או משפחה, והרבה פעמים הדבר הזה הוא מאוד מחזיק אותך, וזה לא תמיד ככה. כלומר, עבודה יכולה להיות דבר תורם לחוסן הנפשי שלך, ל-resilient. מצד שני, אם היא יותר מדי מלחיצה, אז יכולה לעשות את האפקט ההפוך. קנה למשפחה, משפחה יכולה מאוד לחזק אותך, אבל גם לעתים בנסיבות מסוימות דווקא להחליש אותך. זה לגבי משאבים, תכונות אופי. לכל המרואיינים היה איזשהו גרעין כזה של ביטחון עצמי, אינדיבידואליזם, נון-קונפורמיזם כזה. אתה צריך משהו כזה בשביל לשחות נגד הזרם, כי בעצם כשאתה נכנס למערכת הפסיכיאטרית, בדרך כלל מופעל עליך לחץ חזק, ולא רק עליך, גם על המשפחה שלך או על המטפלים שלך, להאמין באיזושהי, כמובן זה לא תמיד, אני מדבר בהכללה, כן? להאמין שמשהו בך לא בסדר, אולי זה אפילו מולד או גנטי, ואתה תזדקק לתרופות למשך כל החיים שלך, ובשביל להגיד לא, זה לא הסיפור שלי, זה לא נכון, אני לא רוצה לעשות את זה, אתה צריך הרבה כוחות נפש. וזו תכונה שאפיינה את המרואיינים בעבודה הזאת. מודעות עצמית גבוהה, זה גם כן דבר שמאוד מאוד תורם להתגברות עם הקשיים של התמודדות שהיא לא פרמקולוגית. אופטימיות ותקווה, כנ"ל. לא פרמקולוגית זה התמודדות שהיא לא עם תרופות. אופטימיות זאת היכולת להמשיך קדימה כשהעתיד הוא לא כל כך ברור, אבל זאת מין איזושהי אמונה בסיסית שנותנת לאנשים כוח להתמודד עם קשיים, דחף להמשיך קדימה. כל יום כזה שאני עומדת על הרגליים ומחייכת לעולם, ולא בצביעות, כי העולם טוב אליי ואני טובה אליו בחזרה, ואני עושה את העבודה שלי בנאמנות ובמסירות. זה כיף לי להבין שלמרות כל מה שעברתי עדיין בגיל 54, בכל זאת נשארה בי איזה רוח נאורים. קבלת עזרה מאחר משמעותי, זה משהו שמאוד מאוד יכול לשפר את המצב. מספיק בן אדם אחד, אומרים שההבדל בין בן אדם אחד קרוב לאפס הוא אינסופי. כשיש מישהו אחד שמאמין בך ותומך בך ורואה את הפוטנציאל שבך, אז זה יכול לתת בוסט מאוד מאוד רציני להמשיך הלאה. יש פה ציטוט שאני אוהב. בתקופה של הדיכאון הדבר שהכי עזר לי זה אבא. היה לוקח אותי לעבודה בבוקר כל יום. היכולת של אבא שלי להביע אהבה ואכפתיות שלא מתבטאת במילים. לעשות לי גלידה כשאני רואה טלוויזיה, אבטיח, לא יודעת, שטויות, דברים כאלה.
לא ללחוץ עליי לדבר, שאני לא יכולתי. זהו, זה מרגש אותי עד היום כמו שאתה רואה. זה היה אחד הדברים שהכי עזר לי, אהבה בלי תנאים של אבא. מה שהיא אומרת פה, ופה יש לנו איזשהו שיעור ללמוד, שלפעמים רק התמיכה, בלי הפירושים, ובלי התובנות, ובלי הזה, רק פשוט להיות שמה, ולא לשאול הרבה שאלות, יכול להיות דבר מאוד מאוד חיובי עבור אנשים בשעת משבר. הצד השני של הקבלת עזרה זה נתינת עזרה. זאת גם כן תמה שעלתה בעבודה. כשאתה נמצא בפוזיציה שבה אתה יכול לתת לאנשים אחרים ראי ערך, גם צרכנים נותני שירות, אתה קודם כל פחות מתעסק בצרות שלך, ואתה יכול להתמקד במתן עזרה לאחרים, ואתה מרגיש משמעותי, ואתה יכול לקבל הרבה סיפוק מהדבר הזה, ובעצם כדאי, אני חושב, לנסות לעודד אנשים למצוא את הערוצים שבהם הם יכולים להיות לעזר לאנשים אחרים. זה לא חייב להיות בתחום בריאות הנפש, אבל באופן כללי זה נותן תחושה טובה של סיפוק כשאתה נמצא במקום כזה. ירידה מתרופות זה נושא מאוד מאוד גדול שעכשיו אני מתעסק בו לא מעט. התרופות הפסיכיאטריות יכולות לעזור מאוד במצבים מסוימים, אפילו להציל חיים, אבל במקרים אחרים זה חלק מהבעיה. אנחנו מדברים על תופעה רחבה יותר שנקראת רפואת יתר. רפואת יתר זה, לפי איזושהי כתבה ששמעתי לא מזמן, זה הגורם השלישי בחשיבותו לתמותה של אנשים בארצות הברית, רפואת יתר. והתחום הזה, וזה קיים גם בפסיכיאטריה, יש, אני חושב שדי קונצנזוס לגבי התפיסה שיש שימוש יתר בתרופות פסיכיאטריות. ואני חושב שזה נורא נורא, תראו, אנשים מצביעים ברגליים. בערך כ-75% מהאנשים שמקבלים תרופות באיזשהו שלב בחיים שהם לא לוקחים את התרופות כמו שנרשם, ואז צריך לשאול את השאלה, למה זה? ובטח שלא לבוא מגישה כזאת שמאשימה את את המטופל, כי זאת התפיסה, אולי נקרא לה ישנה יותר, שאם בן אדם לא לוקח את התרופות שלו, זה סימן למודעות נמוכה, low insight, וזה בעצם מעיד על איזה זה בעצם סימפטום של המחלה שלו, שיש לו מודעות נמוכה ולכן הוא לא לוקח את התרופות. אבל אם אנחנו יוצאים מההסתכלות הזאת שהיא קצת פטרונית כמו ששמרתי קודם, ומקשיבים לאנשים ושואלים אותם, הכדור הזה עוזר לך, הוא לא עוזר לך, מה אתה מרגיש כשאתה נמצא איתו, ולאפשר לעצמנו לפתוח את הראש ולראות מה עובד בשביל האנשים, ולא להיות מקובעים על דרך אחת או על נרטיב מסוים, שזה הנרטיב הביולוגי הפסיכיאטרי. ניסוח הבעיה במונחים שאינם ביולוגיים. הרבה מהמרואיינים, בכלל, אני חושב שחלק גדול מהאנשים שנמצאים במסגרות של בריאות הנפש, לא תופסים את המצב שלהם כמו שנותני השירות תופסים את המצב. זאת אומרת, אם המטפלים, הרופאים וכולי, רואים את המצב של הבן אדם כבן אדם שמתמודד עם סכיזופרניה למשל, הוא עצמו הרבה פעמים לא חושב על עצמו במונחים האלה. ואני שואל את השאלה, למה? כי יש לו low insight? לא בטוח. יכול להיות שדווקא דרך חשיבה אחרת, ניסוח הבעיה במונחים אחרים, שזה משהו שקורה באופן ספונטני אצל אנשים, מאפשר התמודדות טובה יותר מאשר זה. ואני לא יודע אם זה כל כך מובן מה שאני אומר כרגע, אז אני אשתמש קצת בדוגמאות. הדוגמה השלישית למטה, למשל, אני יותר רואה את זה במונחים של טראומה וניסיון להגן מפני טראומה, מפני סכנות וזה. יש לך חיישנים של מערכת הזקה שלך שהם רגישים מדי. אז זאת הדרך שהאישה הזאת מספרת את הסיפור שלה, שיש לה
סיפור של טראומה ברקע, ויש לה מערכת של חיישנים שמופעלת, כי היא בן אדם רגיש. פגשתי בן אדם עכשיו שאמר שהוא מבין את המצב שלו בזה שהוא שייך לקבוצה של אנשים שנקראת אנשים עם רגישות יתר, וזה הסיפור שלו, לא מניה דיפרסיה, אלא רגישות יתר. והדבר הזה הוא נורא נורא חשוב, חשוב לשמוע מהאנשים איך הם תופסים את עצמם, כי יש לזה פוטנציאל של ריפוי. גם ניסוח יתר, ניסוח הבעיה במונחים שבעיה פיזית או נסיבתית. כלומר, הנה, הבחור הזה עם האקסטסי, אז הוא אומר, אני לא סכיזוטיפלי ולא סכיזואידי ולא טייפ כזה או טייפ אחר, לקחתי אקסטסי, זה הוביל אותי לאיזשהו מצב קשה, וזה הסיפור שלי. ואחר כך משם אתה מגלגל את זה קדימה, ובסופו של דבר, במקרה שלו גם הוא הצליח להתנתק מהמערכת. חשבו שקרה לי משהו במוח, הם לא הבינו שזה רוחני. התקף פסיכוטי מני, ניתן גם לקרוא לזה הערה. לאט לאט הבנתי מאיפה באמת הפרעת האכילה מגיעה. כשאתה מבין מאיפה הפרעת האכילה מגיעה, אתה יכול להתמודד איתה. אי אפשר בכדור. גם אי אפשר בעבודה פסיכיאטרית, כי זה לא מהמקום הזה. כלומר, זאת מישהי שהייתה מאושפזת, ניסתה את הדרך הזאת, ראתה שזה לא מדבר אליה, ומצאה נתיבים אחרים לזה. עכשיו, יש את... כן. זה בדוקטורט עצמו יש הרבה, כן. אולי את רוצה לתת ציטוט ככה בשלף? אוקיי, בסדר. גישת ה... תראו, אנחנו מדברים... כמה זמן יש לי דרך אגב? מישהו יודע? כמה זמן יש לי, נעמי? 7 דקות, אוקיי. אוקיי. אנחנו מדברים על גישת ההחלמה, נכון? ההחלמה זה כאילו מה שנקרא golden standard שאנחנו שואפים אליו, אנחנו לומדים על החלמה בבית ספר לשיקום, בחוג לבריאות נפש קהילתית, החלמה, החלמה זה זה. מה הפירוש של החלמה? במידה רבה, החלמה זה ניהול טוב, תקין, מלא של חיים, עם המחלה, זאת התמודדות עם המחלה. כלומר, המחלה נתפסת בתור משהו שלא ניתן להחלים ממנו, לא ניתן להבריא ממנו. ניתן לחיות איתו, אבל לא להבריא ממנו. וזה נכון לאנשים מסוימים, בגדול, כן? זה בגדול החלמה, כן? אבל באים האנשים האלה שראיינתי אותם ואומרים, אני כבר לא מתמודד עם מחלה. היה לי משהו, אבל הבראתי. הבראה זה... לחיות חיים שכבר, זהו, המחלה היא כבר לא חלק ממך. אז אני חושב שגם צריך לזכור את הדבר הזה באחורה של הראש, שקיימת האפשרות הזאת, קיימת האפשרות להשאיר את העבר מאחור ולצאת לדרך חיים חדשה. הרבה פעמים המשבר שקורה סביב תחילת שנות ה-20 וכולי, זה הדבר הנפוץ, קשור באיזשהו אירוע חיים שהוא טראומטי, והבעיה עם הפסיכיאטריה, כמו שאני רואה אותה הרבה פעמים, זה שהחשיבה היא כאילו מה שהיה הוא שיהיה. יש עכשיו משבר, הגעת למצב מני, פסיכוטי, כנראה שזה מי שאתה עכשיו גילינו את זה, וזהו. כשעוד במציאות, אני חושב שצריך לתת לאנשים את ה-benefit of the doubt, כלומר, יכול להיות שזה לא, זה היה משהו שהוא נסיבתי שקרה, בעקבות משבר מסוים, אחר כך החיים משתנים, אבל אנחנו לא צריכים להתקבע על הנרטיב הזה שהוא מאוד פסימי ודטרמיניסטי. אז יש לנו את גישת ההבראה, ועוד גישה שהיא מאוד מאוד חשובה, שאני קורא לה גישה ביקורתית ביחס לבריאות הנפש, או המיתוס של מחלות הנפש, the myth of mental illness, זה תומאס סאץ כתב ב-61 ספר שנקרא The Myth of Mental Illness, והוא הצית איזשהו גל של אנטי-פסיכיאטרה או ביטה, משהו שאנשים חשבו ועדיין חושבים ככה, אולי אפילו קצת ביתר סט היום. זה מתכתב עם כל הנושא של ה-spiritual emergency, שזה בעצם אומר, הנפש שלנו היא לא דבר שחולה. הנפש יכולה לסבול, הנפש יכולה להתייסר,
הנפש יכולה לשמוח, הנפש יכולה להתעצב, אבל לא לחלות, והיא לא, היא לא בריאה או חולה. כלומר, המונחים הזה, האלה, זה בעצם אנלוגיה לעולם הגוף, אבל זה לא, זה לא תופס לעולם הנפש. ואני אומר את זה לא כי כל מיני תיאורטיקנים חשבו ככה, אלא כי זו תמה שעלתה במחקר. ואנשים אמרו, זה לא נכון הסיפור הזה שיש לי חוסר איזון כימי במוח כזה או אחר, אלא יש נסיבות שונות שהביאו אותי לדבר הזה. אנשים שלוקחים את הנרטיב הרוחני למשל, היה איזה מרואיין שאמר לי, כל הדבר הזה שאמרו לי בבית חולים זה לא נכון, מה שנכון לגביי זה שיש לי בעיה שחוסר קשר בין הצ'קרה העליונה לצ'קרה התחתונה, והעבודה שלי זה לבנות סולם שמחבר ביניהם. אז בעולם המושגים שלו, זה מה שהוא צריך לעבוד עליו, וזה גם איזשהו כלי קונקרטי. כשאומרים לך שיש לך חוסר איזון כימי במוח, אין לך הרבה מה לעשות חוץ מאשר לקחת תרופה שאולי תעזור לך עם זה, אבל כשאתה במודעות אחרת לדברים, אז יש לך עם מה לעבוד. מישהי שחזרה בתשובה אמרה, יש פה, נחת עליי כשהייתה במניה, איזשהו תיקון, היה לי תיקון, ויש שפע של אורות, ויש תהליך של רצו ושו, ויש טרמינולוגיה אחרת להבין את הדברים האלה, שהיא מאוד אפקטיבית לפעמים עבור חלק מהאנשים. תובנות עד כאן. אז כמו שאני אומר, בניגוד לספרות הרואה בהתנתקות תופעה שלילית, ממצאי המחקר מראים שחיים שחלק ניכר מהמרואיינים מלאים ומשמעותיים ללא תרופות ובמנותק מהמערכת. יש ציטוט שאני מאוד אוהב של אנטוני, שהוא איש בריאות הנפש בבוסטון, שאומר, "Recovery can occur without professional intervention. There are many paths to recovery, including choosing not to be part of the mental health system." שזה בעצם ממצא את הדבר הזה. ישנן גישות נוספות לבעיות נפשיות ומצבי קצה. גישת ההחלמה אינה היחידה. זה חשוב לזכור. מסרים מהמרואיינים לאנשי מערכת בריאות הנפש. לדבר בשפה של המטופל, בעיניי נורא חשוב. לבוא ממקום של ענווה וצניעות, אני לא מתנשא עליך ולא מלומד ממך, אתה המורה שלי, אני משפיל עיניי בפניך מהמקום שבו אתה נמצא. בלי תרופות הוא ירגיש שיש לו גב, שמישהו תומך בו. להקשיב לבן אדם זה אחת המחוות הגדולות, זה אחד ממעשי החסד הגדולים שאפשר. אנשים צריכים שיואבו אותם, הופכים את הכדורים האלה לפתרון קבע, אבל הם רק מנטרלים אותך, לא פותרים את הבעיה. בסוגריים אני אגיד שאני גם עובד בסוטריה, וסוטריה זה בית מאזן שמהווה חלופה לאשפוז פסיכיאטרי, ואחד הדברים היפים שקורים שם בעיניי, זה שלא מצמצמים את התפיסה למודל הרפואי. כלומר, אנחנו לא מדברים בינינו לבין עצמנו בשפה הרפואית, אנחנו לא, המילה סכיזופרניה, בכלל לא שייכת למקום הזה. אנחנו מאפשרים לאנשים להגדיר את עצמם והולכים איתם עם מה שהם מרגישים. לזכור שהנפילה הגדולה יכולה להיות איזושהי תחנה בדרך לצמיחה, post-traumatic growth. להחזיק חזק, להאמין שזה זמני, להיות מוכנים לזה שזה יחזור, שזה לא נורא, אז לעבוד על היכולת שלנו להכיל את הקושי, ולדעת, נגיד במקרה של מישהי אחת, שזה חלק ממי שאנחנו, זה מגדיר אותנו. תכלס, לא הייתי מוותרת על זה היום, כי זה עצב אותי, את מי שאני בזכות זה, זה מלמד אותנו להתמודד, זה מלמד אותנו על עצמנו ועל הקטע הזה של להיות מודע לעצמך ולהקשיב לעצמך ולהיות בשיח עם עצמך, כדי להבין מה קורה ולפתור מה שקורה ולהיות שם בשביל עצמך, זה העניין. זהו. סיימתי.